ערב טוב, קהל יקר. רציתי להבליט נקודה שנתקלים בה מדי יום. כשאנחנו שומרי המצוות פונים לאותם יהודים שאינם שומרי מצוות מסיבות כאלו ואחרות, בדרך כלל נתקלים, בדרך כלל, בתגובה זהה. למרות שיש לכל כלל יוצא מן הכלל, התשובה בדרך כלל היא, עזוב אותי, טוב לי, אני מאושר בדרכי, למרות שלא כולם באמת מתכוונים למה שאומרים, טוב לי, עזוב אותי, אתה חיה ותן לחיות. ואז אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. אפילו אלה שאם נחבר אותם למכונת אמת, המכונה תאית שהם אומללים מאוד, הם פתאום טוענים שהם מאושרים ואין להם שום בעיה, והם לא מעוניינים אפילו להתנסות מה זה יהדות. נתתי על זה פעם משל באחד ההרצאות, אולי כדאי לחזור עליו עכשיו. פעם בתקופת העבדות באפריקה, הלבנים היו שולטים בשחורים, והיו עבדים, קנו אותם בשוק, כן? וחלק נולדו לתוך העבדות, ולאדם השחור באפריקה לא היה כל חופש. ואז בזמנו הייתה סדרה מאוד מפורסמת שנקראת שורשים, קונטה קינטה ומשפחתו. הם עבדים באפריקה, והאדם הלבן מענה אותו ומכה אותו בשוט, מתעלל בו מדי יום. והנה הגיע לשם תייר מניו יורק למטרות עסקים, והוא רואה תופעה שעוד לא, עדיין לא נתקל בה. הוא רואה אדם לבן מכה אדם שחור. חרה לו הדבר מאוד, ומיד הושיט את ידו לעצור את השוט, ואומר ללבן, איך אתה מעיז להכות אדם בשר ודם ככה? אומר לו הלבן, רואים שאתה חדש פה באזור, כאן ככה זה בכל מקום, אני קניתי אותו ב-20 דולר, והוא שייך לי. אומר לו התייר, הנה 20 דולר, עזוב אותו, שחרר אותו, קח 30, עזוב אותו. משחרר התייר את קונטה, לוקח אותו איתו יד ביד, ואומר לו, הנה אתה חופשי. אומר לו, קונטה, כנראה שאתה לא מבין מה הולך פה. דקה אחת תעזוב אותי פה לבד, מיד יתפוס אותי לבן אחר ויהפוך אותי לעבד שלו, אין לי כאן זכויות, כן? הבין הלבן שאיך אומרים, המתחיל במצווה אומרים לו גמור, ונאלץ לקחת אותו איתו לניו יורק. הביא אותו לניו יורק, קנה לו כרטיס, נו, מגיעים לניו יורק, מה הוא יעשה איתו עכשיו? החליט לרכוש לו דוכן לצחצוח נעליים, שם אותו בסאבווי במנהטן, ברכבת התחתית. יושב אותו קונטה, מצחצח לאנשים נעליים ושר ורוקד מן הערב עד הבוקר, מהבוקר עד הערב. אומר לו איזה איש עסקים שיושב בזמן שמצחצחים את נעליו, אומר לו, תראה, איך ייתכן שאתה יותר מאושר ממני? אני יש לי עסקים חובקי עולם, פועלים, מזכירות, מכונית מפוארת, כמה בתים, ואני אף פעם לא שרתי ורקדתי כמוך. מה עשות פה? זה הרי לא ייתכן. אומר לו קונטה, תראה, אני לפני חודש הייתי האדם הכי אומלל, עיקו אותי, ביזו אותי, לא היה לי רגע של עושר. עכשיו, מה יש לי? יש לי כאן חופש, מכיר אנשים, אנשים נותנים לי טיפ, אני אוכל טוב, ישן טוב, אני בכלל לא מקבל מכות, אני מאושר מאוד. טוב, אומר לו העשיר, אתה יודע מה, אם אתה כזה אדם הגון ומעריך, אולי תבוא לעבוד בשבילי, אני אעשה אותך נהג בלימוזינה שלי, ואתה תרוויח הרבה כסף כל שבוע, ויהיה לך בגדים יותר יפים, ולא תצטרך להתלכלך, וממש תהנה מהחיים. לא חשב קונטה פעמיים, מיד נטש את הדוכן והלך. עוברים 6 חודשים, אותו איש עסקים שהביא את קונטה מאפריקה לניו יורק, נתקל בו באחד הרחובות במנהטן, יושב בלימוזינה, כמובן שחרה פה ותלש אותו מן המכונית והחל להכות אותו, כפוי טובה שכמוך, השקעתי בך, הצלתי אותך, נטשת בלי להגיד שלום. אחרי שנרגע מזעמו, הוא שואל את קונטה שאלה מאוד חשובה. הוא אומר לו, תגיד לי, דבר אחד עדיין אני מנסה להבין. הרי אתה אמרת לי, בוס, אין כמוך, אני כל כך מאושר, חיי נפלאים, ורודים. איך פתאום נטשת כזה דבר טוב? הרי אתה היית מאושר שבאדם. אומר לו קונטה, אתה צודק, אבל היום חיי שונים לחלוטין ממה שהיו בזמנו שעבדתי בשבילך. אומר לו האיש עסקים, אנא חזור, חזור מהר לעבודה. אומר לו קונטה, תהרוג אותי, אני לא חוזר. למה? כיוון שעכשיו שטעמתי מה זה באמת טוב, איך יעלה על הדעת שאני אחזור כל כך הרבה אחורה במצבי? לא תצליח.
מכאן למדים יסוד חשוב מאוד בחיים. אדם חושב שטוב לו כל עוד הוא לא טעם מן הטוב האמיתי. כל זה אשליה אחת גדולה. יש אנשים שלכאורה מרוויחים הרבה כסף, עובדים תקופה על איזה פרויקט, חברה הבטיחה להם מיליונים, ואז שמגיע מועד התשלום, עשו להם איזה טריק, ולא משלמים להם כלום. לא רק שהם לא קיבלו כסף, הם נפסידו. אחרי שהם פתאום מתברר מצבם, יוצא ששנה הם עבדו מהבוקר עד הערב, הצאת הנשמה, ולא הרוויחו כלום. אבל במשך אותה שנה הם רקדו ושרו, וכבר תכננו מה לעשות בכסף, וכולם היו בטוחים שאני מצליחן. כמו הרבה שעשו כל מיני השקעות, ובסוף החברה נעלמה בין לילה, ויש הרבה דוגמאות. זאת אומרת, הכל הייתה אשליה אחת גדולה. אומרת התורה, טעמו וראו כי טוב השם. קודם כל תתחיל לטעום מהיהדות כל יום קצת יותר במינון הנכון, להתקדם בקצב הנכון, אתה תבין מה זה טוב אמיתי. ועשית הישר והטוב בעיני השם, לא בעיניך. כל אחד יש לו את הטוב שלו, את האמת שלו. כל אדם ממציא כל שבוע אמת חדשה. מי מוסמך לקבוע מה אמת וטוב? זה שימציא את האמת וזה שימציא את הטוב. כל השאר הם הנבראים. הבורא שימציא את כל הקונספט, את כל הרעיון, הוא היחיד שמוסמך לקבוע מה אמת, מה שקר, מה טוב ומה רע. יש שלוש קטגוריות בדבר ובכך נסיים. יש דבר שהוא טוב, אבל שקר. יש דבר שהוא אמת, אבל רע. ויש דבר שהוא גם טוב וגם אמת. בואו נתבונן בשלושת הקטגוריות האלה. מה נקרא דבר טוב, אבל שקר? סמים. אדם מרגיש טוב מאוד, זה כביכול מוציא אותו מהלחץ, מהדיכאון, נותן לו להרגיש מאושר, הכל מדומה כביכול. אבל כולם מבינים שהאדם הזה בדרך אל המוות ולאיבוד כל ממונו. יש דברים לכאורה שהם הפוכים. זאת אומרת, הם אמת אבל רע, כגון חיסון. אדם מקבל זריקה, כואב לו, לא נעים, הוא מתבייש, צריך להפשיל את מכנסיו, כמה ימים אחר כך צולע קצת. כל זה עבור להציל את חייו. זאת אומרת, הדבר הוא אמת אבל לא נעים. ויש רק דבר אחד שהוא גם אמת וגם טוב. היהדות, תכלית החיים, תכלית הבריאה, תורת ישראל, תורה מלשון הוראה. אומר לך הבורא, כל מה שתעשה למען יטב לך ולבניך עד עולם. אתה לא מפסיד, רק מרוויח. רק מה? תעמוד בניסיונות. לא מקבלים שכר ועונש על הרגע. אלא כל הדברים האלה משוקללים לחשבון סופי, מה שנקרא דין וחשבון, ולעולם אדם לא יהיה מקופח על ידי עשיית רצונו של הבורא. תודה רבה ולילה טוב לכולם.